ללכת למשהו משלנו, ועכשיו לרלי רוחמה. חודש אחרי המרוץ בירדן התגשו החבר'ה במסלולי האפר בנגב לעוד יום של תחרויות ואתגרים. איתנו באולפן אחד המארגנים של האירוע שנערך לפני שבועיים. ערב טוב לברוך שליט. ערב טוב. אתה המפיק והמארגן וקובע את המסלול. הכל. בעצם אנחנו הגענו סליחה? לא נוהג עדיין. אני נוהג, אבל לא במסגרות שלנו פה. מה שקורה זה שהאירוע הזה, לאחר תקופה ארוכה, שבו הבטחנו איזשהו אירוע, הנה אנחנו כבר רואים את התמונות. הקמנו אירוע שבעצם כיוון אותנו לאזור הנגב הצפוני, ליד הקיבוץ רוחמה. באירוע הזה השתתפו 15 זו הסיבה, בגלל הקיבוץ רוחמה, זו שמה של התחרות הזאת. אולי, כן, אני אחפש ברקורד אולי משהו עם רוחמה. יפה. הגענו למקום שכיוונו אותנו, שפשוט היה אזור טוב. למה דווקא שם? הדרך הייתה טובה, היו שם אלמנטים טכניים שהנהגים מחפשים, פיתולים, ישורות, כל מה שאתה מחפש במרוץ רלי. שליטה טובה על המסלול מכל הכיוונים, עם שני מעגלי הבטחה, עם מרשלים על המסלול, ככה שיכולנו לשלוט בצורה פנטסטית על האירוע הזה. טלי, במקרה ראינו גם אותך, לא? כן, אני... יש איזשהו אירוע שאתה לא משתתף בו? כמעט ולא, אני משתדל להשתתף בכולם, על מנת לשמור על כושר, זו הזדמנות לשמור על כושר. אני מוכרח להגיד, דרך אגב, שברוך חזר מירדן, והביא איתו המון אספקטים של בטיחות מירדן, והאירוע הזה שאנחנו רואים אותו כרגע, אומנם הוא אירוע מקומי, אבל הוא עבד כמו שעון שוויצרי. אני מוכרח להגיד שאני כנהג מנוסה, הייתי מופתע לטובה. ואני חייב לציין דבר נוסף, שהתחרות הזאת הייתה אחרי רלי ירדן. אני, שהייתי ברלי ירדן, הרגשתי שאני ברלי ירדן. הכל אחד לאחד. וזה מחמאה לרלי הזה. זה מחמאה ענקית לרלי רוחמה, מחמאה ענקית למרשלים ולצוות שעמד מאחורי זה. ברור שגם ברוך שליט היה פה רמה מאוד מאוד גבוהה, וזה אפשר כבר לדבר על מה שקורה. אני רואה רכבים מכל הסוגים. כן, הרכבים פה הם לפי קטגוריות. זאת קטגוריה של T, יש לנו קטגוריית N, זה סוגים שונים של מכוניות. הסובארו זה בגרופ N, T זה ג'יפים. T זה ג'יפים. לאירוע הזה חברו גם מועדון המרשלים, כך שהאירוע הזה היה מדוגם מבחינת כל המערכת. אורך המסלול? האורך של המסלול היה 11 קילומטר, שחייב שליטה גם מבחינת קשר, בצורה מיוחדת על כמה ערוצים, כך שתהיה שליטה יפה לאורך כל המסלול, ושכולם יסיימו את זה בצורה טובה. זה חלק מסבב של תחרויות או... זה חלק מתחרויות שכרגע קיימות בארץ, מאחר ואנחנו בתקופה האפורה. בין הדמדומים. בין הדמדומים, שעד שהתקנות יצאו, אנחנו מארגנים... מקצועי, אני מבין. בין החבר'ה זה... לפני הפריצה הגדולה, אנחנו מחכים לפריצה הגדולה. אתם רומנטיקנים? כן, אנחנו רומנטיקנים. דרך אגב, אפרופו למה שחזי אמר על נהגים ונווטים, אתה יודע מה אומרים על נהגים? לנהגים אומרים, תעשו שני תנועות, את התנועה הזאת עם ההגה ואת התנועה הזאת. מה זה התנועה הזאת? תשלם ותנהג ותשתוק. לא רואים אותך עכשיו, אבל אתה מנפנף בידיים. כן, כן. תשלם, תנהג ותשתוק. זה אפרופו למה שחזי אמר מקודם. תשמע, גם פה יש ריחופים. כן. יש פה ריחופים, זה מסלול טכני. זה אומנם לא כמו שראינו בתחילת הדרך, אבל... זה גם לא אותן מכוניות, טובי. אנחנו לא... לא יכולים לעמוד אתה יודע שהמוכס הראשון במדינת ישראל שתיכנס WRC, מכונית WRC לארץ, ויחכך ידיו בהנאה, מפני שמכונית עולה 500,000 יורו, ומכס המכוניות זה כמה? 140%? תראה לך מה המדינה תרוויח אם היא תלך בקטע הזה. אי אפשר להביא מכוניות כאלה ברמה הזאת לארץ. תראה, פה כרגע אנחנו מנסים גם שהרבה חבר'ה יוכלו להיכנס. צעירים גם. הנה, גם תאונה. אירוע שקרה... תאונות. כן, קורה. שום דבר לא קורה לא לנהג, לא לנווט, לאף אחד לא... היו רבים כאלה במהלך התחרות? לא, זה היה מקרה יחיד. כמו שאמר גם הנהג, הייתה לי טעות, וזה מה התוצאה הסופית. כולם יצאו בריאים ושלמים? כולם יוצאים בריאים ושלמים. לפני שאנחנו נתקל את נזקי הכלכלה של המדינה, דני. מה? לא, אתה כבר מדבר על מכסים. לא, תשמע, המטרה היא פה באמת להכניס את כל אותם חבר'ה שרוצים היום להתחרות, וזאת האפשרות היחידה שקיימת כרגע, להיכנס למסלולים שבעצם מאובטחים, מוגנים מכל מה שקורה מבחינת הקהל. זאת אומרת, הדברים מאוד מאורגנים, זה לא לעגל פינות, כאן פה לא, אי אפשר לעגל פינות. פה אתה חייב לארגן מרוץ מדוגם, כך שכל אחד יצא מזה בצורה הכי נקייה שיכולה להיות. הוא יצא נזכר. ויצא, כן. ועל המסלול יש קהל. אני סיימתי שני כאן. ואתה אחרי זה? אני סיימתי שלישי עם הפג'רו. הולכים ביחד עד הסוף? אני התחרתי פה עם הפג'רו ג'יפ.
בקטגוריה, אז בסך הכל יש פה רכבים הרבה יותר טובים. זאת הקטגוריה הכללית, נחשבת. וזה הישג אדיר לצוות שלנו בכלל להגיע לשלישייה הראשונה במרוץ הזה. אתה רואה, זה מה שהכרחתי אותו מירדן, נווט יותר טוב. אנחנו מה עושים כדי באמת להעלות את הרמה בארץ? בגדול, תראה, אנחנו מבחינת העשייה בשטח, אנחנו כל הזמן משנים ומדגמים את זה, גם מבחינת כוח אדם וגם מבחינת אנשים שאחראים על המסלול. כשהתחלנו בתחילת הדרך, אז היה איזה חפ"ק מסכן ואיזה מנהל מרוץ שטיפל בעניין. היום יש מנהל מסלול ויש צ'יפ מרשל ויש כל הציוד שרק אתה צריך בכדי להפעיל את המערכת הזאת. כמו שראינו, יש חפ"ק שעובד, יש מד"א, יש כיבוי אש, הציוד, יש פיץ מסודר, יש תקנון שאנחנו על פיו עובדים. אין, אנחנו לא מעגלים פה פינות. חשוב לציין, כמו שבתוך הרכב יש פה צוות שעובד, והניצחון וההפסד הוא של אותו צוות, זה בדיוק אותו דבר גם בתחרויות האלה. זה צוות אחד גדול, יאמר פה באמת, הארגון, היה פה הכל בתוך הרכבה, מתוך איזשהו ספורט. עוד מחמאה לברוך שליט. המחמאה הכי גדולה פה מגיעה למועדון המרשלים ולכל צוות הראלי. חבר'ה, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. עד כאן תוכניתנו הפעם. ניפגש שוב בשבת הבאה באותה שעה. עד עשו בזהירות. תודה ולהתראות.